קורה חברים, עכשיו אני הולך להצליף לכם מה הולך להיות בעונה הבאה, סרטון קצר, אז יאללה בוא נתחיל. דבר ראשון אני הולך לחזור עממות לכל הטובים, הולך להיות כמו שאתם רואים כוח על כזה, גם הולך להיות את האייר הזה של צ'פטר 5 או 4 לא זוכר, רגע שנייה, יהיה גם טיל פצמר מסיזון 4, מצ'פטר 4 סיזון 4, יכול להיות רוקט ריידר כאילו, והולך להיות אופנועים, לא יודע מה זה, סתכלו. קיצר, הולך להיות בוס של השואל הזה, הסתכלו לסיום, חזיר נקניק, סתם. ומיידס חוזר, כמו שאתם רואים. אז יאללה, עד כאן היה הסרטון שלנו, ויאללה.